שלום עכשיו ושבוע טוב לאלרועי מזקי, שלחם ונפצע בתחנת המשטרה בשדרות בשבעה באוקטובר. שלום. הלאה, שלום, מה נשמע? מה קורה? אורך השם. מה, אתה צעיר? אתה נראה ילד. כן, נשוי פלוס אחד. וואלה, אורך השם. משדרות? בשמחת תורה גרתי בשדרות. כן. עכשיו עברתי קצת ליד בעוטף לשובה. אוקיי. שובה, כן. אוקיי, ואתה מה, בן כמה אתה? בן 24, אלרועי מזקי, בן 24. לא בשובה, כן. כן, אז היית חייל משוחרר כזה? לא, הייתי קצין, בסדיר, כן. איפה? ברב ממדית באותו זמן, תחת רועי לוי, מי שמכיר. שנפל. מחד שנפל, נכון, לגמרי. ובשבעה באוקטובר אתה בשדרות, ותספר לנו מה קורה. אני בשדרות, כמו כולם, אנחנו קמים לכל האזעקות. נכנסים לממ"ד, אנחנו גם תורגלים, זה רגיל אצלנו. רבע שעה, 20 דקות באזעקות, כבר חוזרים לישון מאוד מהר. אשתי נכנסת לחדר, מעירה אותי, אומרת לי, מישהו נכנס לבית, אומר שיש חשד למחבלים שנכנסו לשדרות. אני מיד קם, מדליק את הטלפון, לוקח את האקדח, יוצא החוצה. רץ, ממש איך שאני יוצא כבר, אנחנו שומעים צורות מאוד חזקים. אני רץ, אני עובר איזה בן אדם, אומר לי, אל תלך לשם, יש שם איזה רכב שיורה באנשים. אני עובר, יש שם איזו ישיבה מאוד גדולה בשדרות, אני עובר אותה, מגיע לכיוון... אני רואה שם איזה כמה חבר'ה מהישיבה שחזרו מהצבא עם נשקים ארוכים, אני עובר אותם, מגיע לכביש הראשי, רואה שתי שוטרים, יורים לאיזה כיוון, אני שואל אותם מה קורה, הם אומרים לי, מחבלים השתלטו על התחנת משטרה, תנסה לעזור. אני עושה ככה חישוב מהיר, אני מבין שהאקדח, אני חייב להחליף את האקדח הזה, רץ אחורה לחבר'ה שראיתי מקודם מהישיבה, מסע שכנועי מאוד מהיר של אזור החמש דקות, ואני יוצא משם עם נשק רגיל, מחסנית אחת, מכניס פנים ורץ. לא M16, זה גם נשק שאף פעם לא יריתי בו, קוראים לו מיקרו תבור, אני הייתי ב-M4 עד אז, מי שמכיר, ורץ... שאלה תפל נשק שאתה לא מכיר. כן, בסדר, לא מדהים, אתה יודע, זה דומה, אבל באמת פעם ראשונה שאני יורה בו, רץ לשוטרים, עובר אותם, רץ לכיוון התחנה, בתחנה אני מגיע, מנסים להבין מה קורה, אני כבר רואה שתי רכבים עם אנשים ירועים בפניהם, רואה כמה גופות על הרצפה, יורים עלינו מכמה כיוונים, אני מנסה להבין. וזהו, אני רואה שם איזו קבוצה של אנשים, אני הולך, אני רואה מי נראה לי המפקד ביניהם, אני אומר לו, אתה המפקד, אני חייל שלך, תגיד לי מה לעשות, אני מבצע. מקבל איזה כמה מלמולים חזרה, לא משהו שאני מבין מה עושים, אני מבין, טוב, אני עם עצמי, אני צריך להבין מה אני יכול לעשות פה. באותו רגע מגיע דוד עם שלושה חיילים, יוצאים החוצה, אני אומר להם, שומעים, זה הפתח, אתם פה. אני רואה איזה כמה חבר'ה מהישיבה שמגיעים ככה שפופים מאחורה, לוקח אותה, אומר להם, אתם מאחורה, תופסים פה. בעצם עושה מה שאני הייתי עושה אם היה לי צוות עכשיו שהייתי מגיע איתו, וככה סוגרים את התחנה. מצליחים להגיע למצב שבו שום מחבל לא יוצא מהתחנה. וזהו, מתקשר למפקד שלי, אומר לו, תקפיץ כמה שיותר כוחות לדרום, כרגע זה האירוע היחיד שאני מבין. במדי פעם בקשר אני מתחיל כבר לשמוע בין ערובה ביחין עם משהו כזה, זה הדבר היחיד בינתיים שאני שומע. זהו, אזור החצי שעה שמנסים להבין מה קורה, ואחרי חצי שעה מגיע איזה מישהו, נראה לי... חשוב להבין, לתמונת מצב, אני שומע בקשר שיש אישה שוטרים שהצליחו לעלות למעלה, וצועקים, תבואו, תצילו אותנו, אנחנו כבר פצועים, חייבים להיכנס פנימה. אחת השוטרות, תותחית על, קוראים לבר, אומרת, זה אחים שלי, זה הילדים שלי, תיכנסו פנימה, חייבים להיכנס פנימה. בינתיים אף אחד, כולם שותקים, זה 25 מחבלים בתוך התחנה שצריך להבין. וואלה. כן. אחרי אזור החצי שעה מגיע איזה בן אדם, מגבניק, נראה לי עם דרגות גבוהות, לא מכיר את הדרגות שלהם, אבל נראה בן אדם קצת רציני. ביחד אנחנו מחליטים להיכנס לתחנה, מארגנים איזה כוח, מדבר על 7:30, 7:40 בבוקר, כן? שתבינו את השעה. מארגנים איזה כוח של 7 אנשים, ממש ככה, 1, 2, 3, אנחנו נכנסים פנימה, 7 אנשים, מכת אש פנימה ורצים. הם אומרים שבדרך זורקים עלינו רימון, אני לא זוכר את זה, אבל הם אומרים שזורקים עלינו רימון, מתפוצץ, לא קורה כלום לאף אחד, ברוך השם. אני מסתובב אחורה בריצה, אני רואה ששלושה נשארים מאחורה. אני מנסה לצעוק להם, למה אתם נשארים מאחורה? אני קולט נשק, מחבל עם נשק מהקומה השנייה שמוציא לכיווני ומתחיל לירות. אני מרים את הנשק, יורה עליו וקופץ פנימה לתוך התחנה. זהו, אנחנו בתוך התחנה, נשארנו ארבעה. הם נפגעו השלושה הם? לא נפגעו, נשארו מאחורה. זה צריך, הכל טוב, זה מובן, כן? צריך לדעת שסיטואציה הייתה קצת מלחיצה. אני אישית, אני זוכר את עצמי מרים ככה את העיניים לקדוש ברוך הוא, אומר לו, אני יודע שאני צריך להיכנס, תן לי ככה את האומץ להיכנס פנימה, ברוך השם הוא נתן.
וזהו, אנחנו ארבעה, והשוטר, דרך אגב, נכנסת איתנו. ככה מתחילים לנהל לחימה בתוך התחנה. אנחנו נכנסים שם לאחד החדרים, שם אני מוצא וסט של שוטרים, שם אותו עליי. אנחנו שומעים עוד קולות בערבית מהקומה השנייה, הרגע ירו עליי גם משם. לוקח את הנשק לכימון הקומה השנייה, עולה ראשון למעלה. באמת, איך שאני נחשף לקומה השנייה, מחבל מצליח להוציא את הנשק מהקומה השלישית, לראות עליי צרור. אני נפגע בכתף, כדור אחד כנראה פוגע לי בקרמי, ממש באזור החזה. היה לך קרמי? מ-20 שניות לפני שמתי מתוך התחנה. של שוטר? כן, של מישהו מתוך התחנה. מדהים. אני אף אחורה, היד משתתקת לגמרי, מוציא את הנשק, גביא אותו לבא חיי. אני היחיד שם נשק ארוך, כולם עם אקדחים, ונכנס שם לאחד החדרים. אני רואה שם איזה שוטר, גופה של שוטר, ירוי בראש, אני מחפש את האקדח עליי, אני לא מוצא. מחפש עליו אקדח, אני לא מוצא כלום, אני נשאר בלי כלום. נכנס שם לאיזה מחסן קטן של גרם מדרגות. זהו, ככה שתי דקות, השוטרת רצה אחריי, נכנסת גם לתוך החדר, ושקט גמור. תוך דקה כבר שומעים קולות בערבית ממש בכניסה לחדר, מלמעלה. מסיימים אחד השנייה להיות בשקט. ככה בלי להאריך, שעתיים שלמות שאנחנו נמצאים שם, מחבלים ממש בכניסה של החדר. ואתה עם אקדח. עם אקדח, אני מבחינתי מקווה לא להתעלף כזה. פצוע. פצוע, כן. וזהו, שעתיים שבהם אני כבר אומר וידוי, שמע ישראל, אנחנו שומעים שהם בתפילה האחרונה, אני הולכים לפוצץ את המבנה. שעתיים מעניינות, קצת להרגיש כמו בן ערובה כזה, קצת אי אפשר לצאת מהמבנה, הם ממש מחוץ לחדר. ניסיון כניסה של כמה כוחות פנימה, של יואב, יחידת יואב, של ימ"ס שהיו שם באזור, אף אחד לא מצליח, ברגע שהם נכנסים כולם נבלמים ברימונים. אחרי אזור השעתיים, כוח ימ"ם מצליח להיכנס פנימה. גם הוא נפצע בהתחלה בכניסה, נכנסים פנימה. והם מנסים לחלץ אותנו, מנסים להוציא אותנו חוצה, איך שהם מוצאים שומעים כזה רעש של משהו מתגלגל. פיצוץ מטורף, שבעה מהם מפצעים. וואו. השוטרת גם מקבלת רסיסים. וואו. וזהו, אחרי עוד איזה כמה ככה ניסיונות ככה ללחימה, מצליחים להוציא אותנו החוצה, ממש דורכים על גופות ביציאה ברמה הזאת. ברוך השם, אבל יוצאים החוצה. גם אני, גם השוטרת, דרך אגב, כל הארבעה יוצאים החוצה, כל הארבעה שנכנסנו. הרבה נופלים, וארבעתנו יצאנו ברוך השם בריאים ושלמים. ופצועים קצת, אבל ברוך השם היום בריאים ושלמים. וזהו, משם אמבולנסים, ברזילי, איכילוב, ברוך השם. והשתקמת לגמרי? לגמרי זו מילה קצת קשה. ברוך השם השתקמתי. יש עוד דברים שקצת נשארים, צריך לעבוד עליהם, זו עבודה שהיא... פיזיותרפיה? כן, פיזיותרפיה, דברים כאלה, ברוך השם. היד, איזה יד? ימין? ימין, כן. תראה לי איך אתה מזיז אותה. אופה, אתה רוצה לראות רובוט, אני אעשה לך רובוט. אני רואה שאתה לא מזיז אותה. כן, לא, אני יכול להזיז לי, יש לי טווח תנועה, ברוך השם. כן. זהו, אבל במהלך השיקום, אתה יודע, אני בסוף הייתי מפקד. במהלך השיקום אני יושב בבית, ואני רואה את החבר'ה נכנסים לעזה, ויש לי חיילים, אנשים שנהרגים, וכל החברים והכל, ואני בסוף יושב בבית, אתה יודע, נפצעתי והכל, זה בהתחלה נותן לך ככה לגיטימציה להיות בבית, אבל אתה מתישהו מרגיש כבר לא זה. ואני עשיתי את השיקום שלי במרחבם, ביישוב שבו גדלתי הרבה זמן. התחברתי שם לרב של היישוב, והתחלנו להקים פרויקט של להקים ישיבה. אמרתי, לפחות אני משמעותי, אני צריך להיות משמעותי לפחות פה, שאני לא יכול להיכנס פנימה. ברוך השם, אז אנחנו עובדים על הקמת ישיבה כבר כמעט שנה שלמה. מגייסים תלמידים, בונים צוות, מביאים מבנים, הכל הכל. וברוך השם, היה אמור להיות גם מישהו שרצה לתרום לנו את כל השנה הראשונה והשנייה. ולפני חודש, בגלל המלחמה, בחור צדיק, לפני חודש הודיע לנו שהוא לא יכול. אז הנה אנחנו, ולא ויתרנו כמובן, יצאנו בקמפיין צ'רידי גדול, ואנחנו ביד של להגיע למיליון בעזרת השם להחזיק את השנה הראשונה. כמה יש לכם בינתיים? אנחנו עומדים על 500 ומחר נגמר. אבל אנחנו מאמינים... אז בוא תגיד לנו מה מי שרואה אותך ורוצה לתרום, מה... זהו, אני פונה, שם זה עם ישראל. לא, פה עם ישראל. איפה? אז אני פונה לעם ישראל לפתוח את הלב הרחב שלו, להיות שותפים איתנו במשהו באמת באמת גדול. אנחנו בונים את האנשים שנלחמים שם בעזרת השם. נבנה את האנשים שיהיה
שיהיה להם את הכוח ואת הגבורה ואת ה... איך מוצאים אתכם? תגיד לעם ישראל, איך מוצאים אתכם? בונים עולם בנגב. זה מה שכותבים באינטרנט, בונים עולם בנגב, מגיעים לקישור, תראו שם גם סרטון יפה שהכנו לכם. אנחנו מזמינים אתכם להיות שותפים. אבל זה עד מחר, רגע, אני רוצה להבין, זה עד מחר. עד מחר, חברים. יש לכם 500,000, אתם צריכים עוד 500,000. כן, כן. אז עם ישראל, להזדרז, לא... בלי תחילות. לא מבין את הקונספט. ואם אין מיליון עד מחר? אינו, בסדר, יוסף. אתה יודע, כשאתה מקים משהו, אסור, הרבה פעמים אסור להסתכל לצדדים. אתה חדור מטרה ואתה עושה מה שצריך, ועד עכשיו הקדוש ברוך הוא איתנו, שתדע. עד עכשיו אני בטוח שהוא ימשיך להיות איתנו. בונים עולם בנגב? בונים עולם בנגב. יישר כוח. אלרועי מזקי, תודה רבה שבאת אל הפטריוטים, שיהיה בהצלחה. תודה רבה, תודה רבה. תודה. משהו אחרון, ינון? כן. אחרון. הישיבה, זה חשוב להגיד, לזכר משה ואליעד אוחיון. בסדר? לזכר? משה ואליעד אוחיון, שנרצחו באופקים, אליעד חבר טוב שלי. זהו, צריך לדעת, כן. בונים עולם בנגב, זה חם ברוגל.